תפתחו בבקשה פרק כ"ג ג' פסוק ד'. כל הרוב רוב הפרשה הזאת עוסקת בדינים כאלה ואחרים. כאן יש פרט שהוא מעניין, הוא נוגע לעניין של השבת אבדה. יש מצווה של השבת אבדה. כתוב, כי תפגע שור אויבך וחמורו טועה, השם תשיבנו לו. דהיינו, אתה רואה חמור טועה, שור טועה, אתה, יש לך מצווה להשיב. כמובן, לא רק שור וחמור, אלא כל דבר אבדה צריך להשיב. אחרי כתוב, כי תראה חמור שונחה רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב אם אתה, עזוב תעזור לו להרים את המסע. כי תפגע שור, הייתי אומר, כי תפגע שור רעך, אבל איזה שור מדובר כאן? אויבך. ואחרי זה, כי תראה חמור, שונחה. הייתי אומר, מה? אוהבך, מה אתה צריך? למה התורה אומרת שור אויבך ושור שונחה? בא לטורים, הוא מתייחס קצת למצווה הזאת. אני מצטט כאן את בא לטורים. הוא אומר ככה, טועה, מה זה המשחק טועה? ג' במסורה, יש כמה מסורות, מה זה המילה טועה? חמורו טועה, והנה טועה בשדה, הנה טועה אצל יוסף, טועה בשדה, או יש ביטוי כזה, אדם טועה, הוא מביא כאן, אדם טועה, מתי הוא טועה? שהוא מאבד את השכל שלו, מדרך השכל. מישהו פעם מאבד את השכל? עשית טעויות? ככה אומר בעל הטורים. והוא מקיש את הדבר מבעל חי לבן אדם. אז עכשיו, אם זה, אם נלך לפי בעל הטורים כאן, אז יוצא דבר כזה, שלא רק שאם אתה רואה חמור או שור או חמור, טועה, אלא מה? גם בן אדם שהוא טועה, שעושה טועה בדרכי החיים, אז מה צריך לעשות לו? נסו מחדש. נסו מחדש, להשיב אותו למי? לפי הטורים, אל השכל. יש אנשים שבאמת עושים טעויות, גם ברמה האסטרטגית, זאת אומרת, הם קובעים לעצמם, דוגמה, יש כאלה אומרים, יכול היום, כי מחר נמות. חיים כמו שבא להם, בלי שום חשבון מה יצא, מה יהיה עתיד, מה יכול לקרוא דבר כזה? בלשון שלנו בהפקרות. ואתה רואה שהוא טועה, הוא פעמה שהיה כאן מישהו, היה איזה ילד בתיכון שבא השבוע, בא אליי, ובא עם הסבא שלו, ולמה אני אומר, רוצה ברכה, ברכה, בסדר, אבל לא, הילד מתלבט איפה ללמוד, בית ספר הזה, או בית ספר הזה, או בית ספר הזה. ואני הרגשתי שזה לא העניין. לאן של בית ספר. אלא יש שם משהו יותר רציני. בסוף שאלתי אותו, את הילד, תגיד לי, כמה שעות אתה בטלפון החכם ביום? שעתיים. את האמת, באיזה שעה אתה הולך לישון? 3 בלילה. הבנתי. לא יכול לקום בבוקר, אתה מבולבל לגמרי, הוא טועה ילד הזה. אז כאילו הוא בא להגיד, אני רוצה לעבור בית ספר. אבל באמת, זאת לא הייתה בעיה. הבעיה שהוא נמצא, הוא טועה בדרכי החיים, הוא מכור לטלפון החכם הזה. רואה כמה דברים, אני לא יודע מה הוא רואה שם.
ילד, זה נקרא טועה. אתה רואה אדם כזה שהוא טועה, מה אתה צריך לעשות? להשיב אותו אל עצמו, אל השכל הישר. אל השכל הישר. שאלו אותי איך עושים את זה? מה? מוכל מיר זה מבוגרים, לילדים מה אתה עושה? לא, דווקא אני חשבתי אתמול, גם היום באיזה מידה, על ערוץ מאיר לנערים, לנוער, ערוץ מאיר לנוער. מי? כן, לנוער, לנוער. הנוער נמצא היום, זה לא הילד פרט. ורוב הילדים, לצערנו הרב, נמצאים במקום שאנחנו לא מתארים לעצמנו. למה? הם טועים. טועים בדרכי החיים. טועים מהשכל. אז מה עושים במקרה כזה? להשיב אותם, להשיב אותם. אל השכל, ישר. זה ברמה האנושית אני מדבר. ברמה הדתית על אחת כמה וכמה. זה מה שאומר כאן. הוא אומר בהמשך, בעל הטורים, איך אתה יודע שהוא טועה? הוא אומר, מצא פרה רואה, אין זאת אבדה. אבל דווקא חמור, אבל איזה חמור? מצא חמור וכליו הפוכים, הרי זו אבדה. הידוע שהמושג כליו בחז"ל זה גם בגדים. בגדים. מה זה בגדים הפוכים? ראיתם פעם דבר כזה? כן. גם היום אתה רואה מישהו עם בגדים קרועים. זה לי טוב. שווה על זה כסף. הבגד הוא דבר חיצוני, אבל הוא מבטא דבר פנימי. שופטים את האדם לפי הבגדים. אתה רואה בגד שהוא קרוע או משהו כזה, אז הוא אומר, יש לו בטח שריטות באיזשהו מקום. אחרת איך זה מופיע במכנסיים או בחולצה או באיזשהו מקום אחר. אז מה הוא אומר? זה נקרא חמור טועה. שמה שהכלים זרוקים והפוכים, זה נקרא חמור טועה. קל וחומר לגבי בן אדם. אתה רואה אותו זרוק לגמרי, הכל זרוק אצלם. אז זה מה שאומר כאן בעל הטורים, הוא צדק בעל הטורים. זה באמת... לגבי סנחת, גם לגבי סנחת, אתה צריך, הייתי אומר, מה זה רובץ? רובץ, זאת אומרת, אדם יש לו מסע על הכתפיים. כל אחד מהמסעות שלו, יש אחד שיש לו. דרך אגב, אני בדקתי, יש לי קליק כזה, הנה, אתה בדק, אין אדם בלי חבילה, פקלה זה מסע. ביידיש, קוראים לזה פקלה. כל אדם יש לו פקלה. אין דבר כזה. חוץ ממני כמובן. אין דג בלי עצמות, כך אין אדם בלי צעות. כל אדם יש לו את הפקלה שלו, אבל יש פקלה ויש פקלה. אם הוא רובץ, זאת אומרת, אם החמור רובץ או האדם רובץ, זאת אומרת שהצעות שלו מכריעות אותו, שוברות אותו, מדכות אותו, משהו כזה. אל תגיד אני לא מי ביזנס, אתה צריך לעזור לו, הקם תקים עמו, צריך להשתדל לעזור לו. זה פעם לימדה אותי תימניה זקנה את הדבר הזה, שבאתי כאן בשכונה באיזשהו מקום, באיזשהו עניין, נכנסתי לאיזו דירה, פתאום אני רואה ילד מפגר, ילד מפגר פיגור קשה מאוד. מה זה ילד? הוא היה בן 20 וכמה, משחק בלגו על הרצפה עם רוק מהפה. ממש מראה, לא נעים. אני ככה, באתי לבניין, לא באתי לפגוש אותו.
אימא שלו ישבה שם במטבח, ראתה אותי, היא גם רגילה לראות אנשים שנכנסים, שהם נזדעזים. והיא מחייכת. אז היא אומרת, תראה, אני אלמנה, אני כבר זקנה וכל זה, אבל בוא אני אלמד אותך כלל גדול בחיים. הוא אומר, אין אדם בלי חבילה. אתה רואה את הילד הזה? זה החבילה שלי. כל חוכמת החיים, אומרת לי, בפרשת שמות, שאתה תרים את החבילה, שהיא לא תקבור אותך. זה מה שאומר כאן, אם אתה רואה אותו רובץ, מה זה רובץ? תמוטה. תמוטה, תעזוב, עזוב, תרים אותו, תרים אותו. אל תהיה אדיש, אל תגיד, זה לא מהי ביזנס שכן. היא צודק או לא? היא צודק את האישה, האמא. אהה?